הנה, התחלנו. יס. אוקיי, אז אני אגיד ככה במשפט קצר. אז אמרנו שכן, יש השפעה מאוד משמעותית. אם מנהל שחוק, אז יש השפעה משמעותית גם עליו, כמובן באופן אישי, גם על העובדים שלו, ומעבר לעובד עצמו זה גם מתרחב ומשפיע ומהדהד גם למעגלים האישיים, המשפחתיים, ואלה שסובבים את העובד. וכמובן מנהל בדרך כלל, מנהל צוות, מנהל 2, 3, 4 או יותר אנשים, אז מן הסתם תחשבו רגע, תרחיבו את המשמעות ואת ההשפעה של שחיקה. אבל שנייה רגע לפני כן, בואו נדבר אולי מה זה שחיקה. כן, אני חושבת שיש... איך שחיקה נראית? זהו, אז שחיקה, קודם כל שחיקה, הרבה אנשים מבלבלים שחיקה ולחץ. אז לא כל מצב לחץ הוא שחיקה. ואנחנו יודעים שלחץ זה מצב של, וארז מן הסתם ידע ככה לתאר את זה אולי בצורה הרבה יותר ככה חזקה. שחיקה, לחץ זה מצב פיזי, זה מצב רגשי, זה שילוב של כל מיני סימנים פיזיולוגיים בגוף, אם זה דפיקות לב מואצות, חשיבה נמהרת, לפעמים גם הזעה בידיים, זאת אומרת יש כל מיני תופעות פיזיולוגיות, אבל זה גם פרשנות שלנו ואיך אנחנו תופסים את המציאות. אז לא כל מצב לחץ הוא שחיקה, אבל כן שחיקה היא תוצאה של מצב לחץ מתמשך. זאת אומרת כשאנחנו נמצאים לאורך זמן בסטרס, לאו דווקא מאוד מאוד גבוה, אבל באיזושהי דריכות כזאת לאורך זמן, זה כן עלול להוביל לשחיקה. תוסיפו לזה עומס בעבודה, תוסיפו לזה חוסר במשאבים, והשחיקה מחכה לנו ככה יפה מאוד בהמשך הדרך. כמובן שכמו שאורית אמרה, אנחנו נמצאים גם במציאות, אנחנו עכשיו מאוד ככה בתוך המלחמה, אבל בואו נלך שנייה, שנה, שנתיים, 3 אחורה, היה לנו קורונה, היו סגרים, היה גם מבצע תוך כדי, זאת אומרת, חווינו לא מעט מהלומות בדרך, ואני חושבת שלמלחמה הזאת כבר הגענו עם איזשהו חוסן שדורש חיזוק ותחזוק, ויש לזה גם משמעויות מן הסתם ברמה הארגונית. אז כשיש לנו עומס של עבודה ויש דילול של משאבים, לחץ מאוד גבוה, אז זה מוביל לשחיקה. עכשיו, איך אנחנו מזהים שחיקה? אם אני מתחילה מהסוף, אז שחיקה נראית בצורה מאוד ככה, בפורמט המתקדם והקיצוני שלה, היא נראית כהתרחקות של הבן אדם שחווה את השחיקה, הימנעות מאינטראקציות חברתיות, זה רק מה שצריך. למה את מתכוונת כשאת אומרת התרחקות? איך זה נראה שעובד מתרחק? פשוט הוא נמנע מלייצר אינטראקציות. אתם לא תראו אותו מסתובב בשיחות מסדרון ושואל מה נשמע או מספר ככה מה נשמע. כשיש אינטראקציה היא בדרך כלל תהיה רעילה, היא תהיה ממורמרת, אנחנו נחווה ממנו המון המון מרמור, זה כבר מעבר לסתם קיטור על הבוס או על הפגישה או על מה שזה לא יהיה, אלא כל החוויה שלו, את המציאות, היא ממורמרת. היא חוויה של כולם אשמים, של כלום לא יעזור, שום דבר שאני אגיד לא ישנה, ולכן אני גם נמנע מלייצר איזשהו שינוי. זאת אומרת, גם אם יש משהו, מצב שלא טוב לי בו, שאני חושב שאפשר לעשות אחרת, אני נמנע זאת אומרת, זה מלייצר הורג את איזושהי שיחה. היצירתיות. זה הורג את זה היצירתיות, לגמרי וזה הורג את גם סוג של היצירתיות, עייפות. זה תשישות, זה נכון, זה תשישות, זאת אומרת, הבן אדם ששחוק אז הוא חווה תשישות כל הזמן. אנחנו מזהים גם פגיעה בשינה. דרך אגב, ההגדרה של שחיקה לפי ארגון הבריאות העולמי זה אוסף של סימפטומים, זו תסמונת, דרך אגב, שמוגדרת כתוצאה מעומס מהעבודה. זו ההגדרה של ארגון הבריאות העולמי מ-2019, זאת אומרת, גם ארגון הבריאות העולמי שם איזושהי אחריות מאוד כבדה על הארגון, על המנהלים. אוקיי, אז אנחנו מזהים בן אדם שהוא תשוש כל הזמן, כי גם השינה שלו נפגעת כתוצאה מהשחיקה. אומרים כאן בצ'אט גם הלחץ כן, הגבוה, בר כאן אומרת גם שציניות אולי יכול להיות גם איזשהו סממן. לגמרי, ציניות רעילה, נכון, חד משמעית, ציניות רעילה זה גם כן אחד מהסימפטומים של שחיקה. אנחנו גם מזהים את הסימפטומים הפיזיולוגיים כמובן, כאבים בגוף, אבל אלה הדברים שמגיעים בשלב קצת יותר מאוחר, בשלב המוקדם יותר של השחיקה, אז זה פשוט תחושה של אין לי זמן. של בן אדם שמשהו קורה בסגנון חיים שלו ואין לו לכאורה זמן לדברים אחרים חוץ מהעבודה. עבודה תופסת את הנפח המאוד מאוד רחב, יש טשטוש גם מבחינת שעות עבודה ובית, גם אם הוא נמצא בבית עם הילדים, אז המוח, הראש כל הזמן חושב עבודה, ואני לא מדברת על תקופות מסוימות שיש אולי לחצים וזה בסדר וזה טבעי, אלא זה משהו שנמשך לאורך זמן, זה מחלחל לחיים האישיים, וזה פוגע גם בתפקוד יומיומי אחר, התזונה נפגעת, השינה נפגעת,
האינטראקציות האישיות נפגעות, אם היה ספורט, תחביבים, זה הולך ומדלדל עד שזה נעלם לגמרי, כי אין זמן. אז ככה זה נראה, ולכן חשוב גם להגיד את השלבים הראשוניים האלה, כי שחיקה לא פתאום באה. זאת אומרת, אנחנו לא מתעוררים, בוקר אחד לא שחוקים, בוקר אחד כן. זה תהליך, וזה תהליך שהוא קורה בגלל איזשהו רצף של אוטומטים. כי אנחנו נכנסים ללופ הזה של האוטומט, של הצריך, של האין ברירה, של עוד ועוד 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 משימות, שאנחנו לא מייצרים את ההפוגות האלה, ואז פתאום מרגישים שהכל כואב לנו, שאנחנו לא זוכרים מתי ישנו, לילה שלם כמו שצריך, שהאוכל שלנו הוא בכלל לא מבוסת, ולא, אני לא מדברת בכלל על מזין, ושבעצם כל מעגלי החיים שלנו האחרים נפגעים. עכשיו האחרים זה הבית וזה החיים האישיים, אבל גם העבודה. ארז אמר מקודם על העניין של הציניות והיצירתיות. אז כן, אז היצירתיות נפגעת. לא רק היצירתיות נפגעת, גם הריכוז נפגע. גם יכולת פתרון בעיות נפגעת. אפשר לשאול שאלה, טליה? בצ'אט. נשמח שתרשמי זה אותו בדיוק, אם בצ'אט תוכלו לכתוב ונתייחס. בצ'אט ואנחנו נתייחס לזה לאחר מכן. בסדר? טליה, אני ארז, אשמח רצית לשאול? שתתייחסי לאיזה שיטות באמת אנחנו יכולים כמנהלים או עלינו, על העובדים, כדי להפחית א' את השחיקה, ומנגד ליצור איזשהן פעולות מנע. כלומר, כן. בוא לא נחכה לקצה, כמו שאמרת, אלא רגע לפני לנסות לראות מהם תמרורי האזהרה הראשוניים. כן. אז קודם כל אני חושבת לשים את הדברים על השולחן ולהבין מודעות. אנחנו מאוד אוהבים לדבר על, אני מאוד אוהבת, וגם ארז אוהבים מאוד לדבר על מודעות. אז המודעות שיש כזה דבר, ששחיקה היא נורמלית, היא טבעית, היא אנושית, והיא תקרה כנראה לכל אחד ואחד מאיתנו ברמה כזו או אחרת, אוקיי? לא חייבים להגיע לשלב האחרון של השחיקה, אבל היא תגיע. אז להבין שזה נורמלי. אותו עובד שמתחיל או שחווה שחיקה, הוא לא אשם. בסדר? זה משהו שקורה וזה נורמלי. אז זה דבר ראשון. כדי למנוע, אז בראש ובראשונה אפשר לזהות את אותם עובדים, וגם אם זה אנחנו, הרבה פעמים מנהלים בתחילת דרכם, חווים איזשהו צורך מאוד מאוד גדול להוכיח את עצמם, לאו דווקא כלפי הצוות, אלא בעיקר כלפי הממונים מעליהם, מי שבעצם קיבל אותם או קידם אותם לתפקיד הזה, ויש צורך להוכיח את הגיוס, את הקידום, ולעשות הכל, מלבד העובדה שהתפקיד הניהולי, בטח בתחילת דרכו, הוא מאוד מלחיץ. זאת אומרת, יש הרבה דברים ללמוד. אז נכנסים ככה באמת לסטרס של עבודה ולרצון להספיק, מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, ואז אנחנו לא מייצרים את אותם הפוגות. אנחנו נכנסים לרצף של עשייה, של אותו אוטומט, כמו ככה רכב שנוסע מהר. אפשר גם להגיד ברשותך טליה בהקשר הזה, זה שכשעובד חדש מגיע ויש לו המון מוטיבציה והוא סוג של שורף את עצמו, שוחק את עצמו, יש גם את המימד של המנהל שרואה עובד עם מלא במוטיבציה, שעובד ממש חזק, ואז הוא רואה את אותו עובד בעצם עובד פחות שעות, עובד פחות במרץ, והתגובה האוטומטית היא לא בהכרח מיד חמלה. זאת אומרת, היא לא בהכרח, אוקיי, אז העובד הזה שחוק, נכון. אלא יותר במימד של הביקורת והשיפוט, והעוד יותר לחץ, אז בעצם האוטומט הוא לעשות בדיוק ההפך. הוא באמת לכעוס, הוא לא להבין מאיפה זה בא עכשיו. נכון, ולא רק הירידה בתפוקה אולי ובאיכות העבודה, אנחנו גם דיברנו על המרמור, אנחנו שומעים פתאום את העובד, אולי פחות מבוסת מבחינת התגובות שלו, פוגעני, זורק הערות של ציניות, ככה בישיבות, ממלמל בין לבין כזה, אמירות מאוד פוגעניות ומרעילות את האווירה. אז כן, יש כעס הרבה פעמים כלפיו, בגלל זה הנחת היסוד היא להבין, שנייה, יש פה משהו, כאילו לא לבוא ממקום כועס, כמו שאתה אומר, החמלה, המודעות לזה שזה אנושי, שיש לנו אחריות גם כארגון, כמנהלים, יש לנו אחריות על השחיקה הזאת, ולהסתכל על זה ממבט של חמלה. עכשיו, רגע לפני הירידה המאוד משמעותית הזאת בתפוקה, להקדים את התרופה למכה ולייצר את ההפוגות, וכמנהל, גם מנהל עצמו, כלפי עצמו דרך אגב, זאת אומרת, יש לי גם אחריות על עצמי ועל אופן חלוקת הזמן שלי, ועל הדרך שבה אני מנהל את ה-work-life balance, את האיזון הזה, האם אני מייצר לעצמי הפסקות, איך אני פותח את הבוקר, פה אני קצת נכנסת גם לטיפים של האיך, האם אני פותח את הבוקר וישר מסתכל במיילים,
האם אני הולך לישון עם המיילים ועם המשימות של מחר? זאת אומרת, מה המסגרת של היום ואיך אני בעצם תוחם את זה. אז אני מאוד אוהבת לדבר על עוגנים ועל שגרות, ואני חושבת ששתי שגרות מאוד מאוד חשובות, שהן די must, אבל אני לא אוהבת להגיד צריכות, אבל כן, הן שומרות עלינו. זו שגרת הבוקר וזו שגרת הערב לפני השינה. שם אנחנו כן רוצים לייצר איזשהו שטח סטרילי מעבודה. כשאני מתעוררת בבוקר, אני לא פותחת מיילים. אם יש אפשרות שהפלאפון גם לא יהיה לידי בחדר השינה, עדיף. אם לא, אין בעיה. יש המון אפליקציות היום, ויש המון שיטות להחשיך מסך, לסגור אפליקציות מסוימות, וכל מיני ככה פיגומים חיצוניים, קביים חיצוניים שיכולים לשמור עלינו מאותו דחף עכשיו להסתכל על המיילים. כי once הסתכלתי על המייל, גם אם אני לא עונה לו, הוא כבר נכנס לתוכי, הוא כבר מטריד אותי, הוא מעסיק אותי, והוא מעלה את הקורטיזול, את הורמון הלחץ, שגם ככה הוא גבוה ברגע שאנחנו מתעוררים, טבעית, פיזיולוגית. אז כן, אז לייצר שגרת בוקר, לא חייבים לקום ב5 בבוקר, ולא חייבים לייצר שעה של בוקר ככה נקי, אבל כן לעשות לפחות 20 דקות, שאני יודעת שב-20 דקות האלה, לפחות אני נקייה מעבודה. אותו דבר לפני השינה, ההמלצה היא על 2 שעתיים, אבל בואו רגע נהיה רציונליים, הגיוניים, לייצר חצי שעה שבה אני מנקה את עצמי, אם אפשר, הנה אני רואה שגם טלי רשמה לבטל פוש לגמרי לבטל התראות וקפיצות של מיילים. אנחנו גם ככה נכנסים באופן יזום, מה אני צריכה שזה יקפוץ לי? בואו, תראו לי מנהל שלא נכנס 20 פעם באופן יזום למיילים, להודעות ולכל הרשתות שהוא צריך לנהל. אז אנחנו עושים את זה גם ככה. אם אפשר להוריד את הסטרס ואת רעשי הרקע, תורידו. אוקיי? זה דבר ראשון. בוקר ולילה, לנסות לייצר שטח סטרילי. זה חשוב, זה קריטי, זה must. אף אחד לא חלילה יקרוס מזה שב-20 דקות הראשונות אני פותח את הבוקר רגע עם עצמי, ולהפך. אנחנו חייבים, כמו שאנחנו ממלאים דלק ברכב או מטעינים ברכבים חשמליים, אנחנו חייבים להטעין את עצמנו. אז זה ככה דבר ראשון. בנוסף לזה אנחנו גם... אנחנו נשמח לטיפ הזהב האחרון, בשביל לעבור כן, באמת אז טיפ לשלב הזהב הבא. האחרון זה הפוגות במהלך היום. אני כמובן ממליצה על מדיטציות ונשימות, אבל זה אולי וובינר אחר. חובה לייצר הפוגות במהלך היום, ולשמור על קשרים חברתיים. וואטסאפ קטן לחברה, לחבר, מה נשמע, מה שלומך, זה יכול לשנות כבר את ההרגשה, זה לוקח בדיוק שנייה. אז זה לדעתי ככה הטיפים הכי חשובים שיכולים לשמור, ויש עוד המון, אבל זו הטעימה. טליה, אנחנו יכולים לשמוע אותך עוד שעות, ובחוץ מזה הרמת להנחתה. את מאתגרת, אבל בטוח זה כנראה יקרה. אז מה אני לוקחת מהדבר הזה, זה א', להיות במודעות, זה טבעי, זה נורמלי. הדבר השני, באמת לזהות את הפעולות התומכות החיצוניות, הפנימיות, אנשים או אפליקציות, ולזכור שזה באמת תהליך מתמשך, שחשוב באמת להתמיד בו. אז תודה לך. ואם יהיה לנו ככה באמת אחרי הזמן הרשמי, אז בכיף נראה לי שנשמח גם לשמוע עוד, כי ככה זה היה ככה, אני כבר רוצה ככה לשמוע עוד דברים. אבל נעבור ככה, אני חושב שיש לנו ככה נושא לפחות אחד שאנחנו רוצים ככה לנסות להספיק, וזה באמת הנושא של, בסופו של דבר, כמנהלים, יש כמה חלקים פחות אטרקטיביים, אפשר לומר, אוקיי, בלשון המעטה. אחד מהדברים הפחות אטרקטיביים זה הנושא של הצורך לנהל שיחות קצת קשות, מאתגרות, עם העובדים שאנחנו אחראים עליהם. זה יכול להיות כל מיני סוגים של שיחות, זה יכול להיות ביקורת, זה יכול להיות שיחת משוב לא קלה, זה יכול להיות אפילו שיחות שימוע, או אפילו שיחות פיטורין. אלה אף פעם לא סיטואציות קלות. ואני באמת שואל אתכם, האם יש מה לעשות, ואם כן אז מה, כדי למתן את האתגר שבסיטואציות האלה? אז אני קודם כל רוצה להתחבר למה שטליה דיברה עליו, כי טליה דיברה בעיקר על האחריות שלי לשחיקה שלי, וחלקנו פה, אם לא כולנו, מנהלים, ואני חושב שלמרות שלי יש אחריות מלאה על חיי שלי ועל השחיקה שלי, אני חושב שגם למנהל יש מה לעשות עם השחיקה של העובדים שלו. ואני חושב שכשאנחנו מדברים על שחיקה, אנחנו, ברשותכם, זה הזמן שלי, אז אני מדבר על זה עוד קצת. מצוין. כי אני חושב שזה חשוב. אני חושב
עובד פחות נשחק ומוכן לעבוד יותר עם מוטיבציה ברגע שהוא מקבל יותר אחריות. זה נשמע קצת קאונטר אינטואיטיב אולי, שיש לי עליי יותר אחריות, אבל ברגע שאני מרגיש שסומכים עליי יותר, ויש לי יותר say ויותר קבלת החלטות, אז אני גם פחות נשחק. אתה יכול לראות את זה גם אצל יזמים יכולים לעבוד 24 שעות 7, גם הם נשחקים בסופו של דבר אחרי עבודה מאומצת, אבל פחות, כי זה היוזמה שלהם, זה האחריות שלהם. גם לנו כמנהלים יש מה לעשות עם השחיקה של העובדים שלנו. עכשיו בנוגע לשיחות קשות, אני זורם עם הטייטל של ההרצאה הזאת, שיחות קשות, אבל אני חושב שהטייטל לא מדויק, כי שיחה קשה זה מונח שאנשים יותר מתחברים אליו, אבל אני חושב שזה יותר נכון לקרוא לזה שיחה מפחידה. אנשים אולי לא יסכימו איתי שזה מה, אני לא מפחד מישהו, אני לא זה, אבל בכל שיחה קשה יש משהו שמאוד מדאיג אותנו. שמדאיג אותנו שמשהו יקרה. שמדאיג אותנו שהצד השני יגיד משהו או לא יאהב אותנו או מה שאנחנו נגיד, ולכן עבורנו זה נקרא שיחה קשה כי אנחנו נרגיש בה לא טוב. אז אני חושב שקודם כל כשאנחנו מגיעים לשיחה קשה, חשוב שנבין עם עצמנו מה זה הדבר הזה, כי כמה שזה נשמע טריוויאלי, אנחנו מגיעים לשיחה קשה עם תחושה לא נעימה בגוף, ואנחנו אפילו לא מגדירים לעצמנו מה מפחיד אותנו. מה מפחיד אותי שיקרה בשיחה? מה הצד השני יגיד, או מה הצד השני, איך הצד השני יגיב למה שאני אגיד לו. למשל, שיחה קשה יכולה להיות שיחה עם עובד שחוק. אני כמנהל לא יודע שאני בא לדבר עם עובד שחוק. אני מבחינתי בא לדבר עם עובד שלא עומד במשימות, יעדים, איך שלא תקראו לזה. ואם כל מה שאני חושב עליו זה התגובה של העובד, אז ברור שזו תהיה שיחה קשה, כי אני אבוא עם ביקורת ואני אבוא עם שיפוט, ומה שאני אקבל בחזרה זה עובד ממורמר שאולי אפילו מפחד להגיד לי שקשה לו, ועוד יותר עם הביקורת שלי, עם כל הביקורת שאני בא עליו, ועכשיו גם אני גם צריך להגיד לבוס שלי שקשה לי, עם כל הביקורת הזאת אני בחיים לא אפתח עכשיו לבוס שלי, ואני בחיים גם לא אגיד לו את הדברים האלה. גם אני חייבת להגיד על זה, ארז, משהו, להשלים את מה שאתה אומר, בטח. שזה רק מחזק את התפיסה של העובד, שבמידה והוא באמת נמצא בשחיקה, של הנה, זה היה לי ברור ששום דבר לא יעזור, בדיוק. וזה מעגל שמזין את עצמו. בדיוק, ולא רק העובד מזין את עצמו, גם המנהל מזין את עצמו. הנה, אני מפחד שמשהו יקרה, ובעצם אני גורם למציאות הזאת לקרות. למה שאני מפחד, אני גורם לזה לקרות. אני גורם לזה להתרחש. ולכן, הנטייה שלנו כשאנחנו באים לשיחה קשה, אם זה שיחת שימוע, או שזה שיחה של ביקורת, או דרך אגב, גם אפשר לקחת את זה לשיחות בבית, שיחה עם הבן זוג, שיחה עם הבת זוג, אפשר לקחת את זה גם לשם. להגיע קודם כל עם רצון לשמוע, עם רצון להקשיב, עם רצון איפה אני יכול לעזור. עכשיו, זה קל להגיד וקשה לעשות, מכיוון שכשאני מגיע עם פחד לשיחה, כשאני מגיע מפחד לשיחה, אני לא אהיה במצב של לשאול במה אני יכול לעזור. אני מפחד, אתה תעזור לי, מה אני אעזור לך עכשיו? אני אהיה בהתגוננות. בדיוק. ולכן, לפני שאנחנו מגיעים לשיחה קשה, כל כך חשוב, קודם כל להבין עם עצמי ממה אני מפחד. מה אני מפחד שיקרה, ולמה זה מפחיד אותי. זה קודם כל, ואז אני אולי אוכל לבוא עם המשאבים לשיחה, שבהם אני יכול גם להקשיב ולשאול, אוקיי, יש לנו פה בעיה, 1, 2, 3, 4, מה אתה חושב שאפשר לעשות עכשיו? כשאנחנו אומרים לעובד מה אתה חושב שאפשר לעשות, מה אנחנו עושים? אנחנו נותנים לו אחריות. אנחנו נותנים לו אחריות לפתור את הבעיות שלו, אנחנו רואים אותו כגדול ומסוגל, ועכשיו הוא יכול לפתור את הבעיה של עצמו, ובדרך כלל תמיד זה ככה, דרך אגב, גם בקליניקה שלי, אני לא רואה את המתאמנים שלי כאנשים שצריכים עזרה. הם לא צריכים עזרה, הם יודעים יפה מאוד איך לפתור את הבעיות של עצמם, אני שם כדי לשאול אותם את השאלות. אם אני הייתי חושב שהם אנשים שצריכים עזרה, אני בחיים לא הייתי יכול לאמן אותם.
אוקיי? אז, לצורך. אז רגע, ארז, אני אנסה, בוא נגיד, אני רוצה שנייה להישאר בנושא של החשש. אני עכשיו בעצם מפחדת. נגיד שאני עכשיו רוצה לדבר עם עובד שלי, מהמם. שיחה קשה, אני רוצה לתת לי ביקורת, והחשש שלי שהוא לא יקבל את זה כמו שצריך, ויצא עליי ויתחיל לצעוק וכאלה. נגיד שזה מהמם. החשש שלי. מעולה. איך אני מתמודד עם הדבר הזה, איך אני משתיק את זה? איך אני... שאלת שאלה נהדרת, ובדיוק ראיתי גם בצ'אט מישהו כתב איזה משהו על מטרת השיחה, וזה הזכיר לי את התשובה הנהדרת לשאלה שלך. אז בנוסף לזה שאני מבין מה מפחיד אותי, אני גם מגדיר מטרה לשיחה. אוקיי? עכשיו תגידו מה המטרה לשיחה, אני רוצה לפטר את העובד, או מה המטרה לשיחה, אני רוצה שהוא יבין שהוא לא עובד טוב, אוקיי? או שהוא צריך להשתפר. מה המטרה של השיחה? בדרך כלל כשאני שואל אנשים למטרות של השיחה, זה אני רוצה שהוא יבין. אוקיי? עכשיו, יש לנו so much שליטה על מה הצד השני יבין, או מה הצד השני לא יבין, או אפילו אנשים שמתראיינים לרעיון עבודה. מה המטרה של הרעיון עבודה? אז מה יגידו לך? אני רוצה להתקבל לעבודה. אוקיי, אבל אתה לא יודע אם תתקבל לעבודה. אולי יהיה מועמד טוב יותר, אולי המראיין קם לא טוב בבוקר. אז זאת לא מטרה שאני יכול לדעת ב100% שהיא באחריותי. מטרות שאני כן יכול לדעת שהן באחריותי, זה מי אני אהיה בשיחה. לא משנה מה יקרה בשיחה, מה הצד השני יגיד או מה הצד השני יעשה, מי אני רוצה להיות. האם אני רוצה להיות קשוב? זאת אומרת, נתנאל אמרת, כשקורה הדבר הזה שמפחיד אותי, אם קורה הדבר הזה שמפחיד אותי בשיחה, מי אני רוצה להיות? כי בדרך כלל אנחנו חושבים מה אנחנו לא רוצים להיות. אני לא אכעס, אני לא אצעק. ואז מה קורה? זה רק הדבר הזה, אנחנו שומעים בראש, אצעק, אכעס, ואז רק זה קורה. אנחנו לא חושבים על מה אנחנו כן רוצים להיות. אז אני רוצה להיות בטוח בעצמי. איך נראה אדם שבטוח בעצמו? איך הוא מחזיק את עצמו? איך נראים הכתפיים שלו? איך הוא מדבר? באיזה טון מדבר אדם שבטוח בעצמו? איך הוא נושם? ואלה כלים מאוד מאוד חזקים כשאנחנו מגיעים לשיחה קשה, שאני קובע לעצמי את המטרות של מי אני רוצה להיות, ולא את המטרות של מה אני רוצה להשיג. כן, מה אני רוצה להשיג, יש לנו so much שליטה בסופו של דבר על דברים שאנחנו רוצים להשיג. אם אנחנו יודעים מי אנחנו רוצים להיות, סביר להניח שגם נשיג את התוצאות, איך אני אקרא להן, המעשיות. אני חושבת שמה שהכי חשוב פה בשלב הזה של כאילו לבוא לשיחה, כי הרבה פעמים גם אנחנו עושים את השיחה כי צריך לעשות את השיחה, כי אותו עובד לא עמד ביעדים, לא מבצע את העבודה כמו שצריך, או כל מה שזה לא יהיה. ובעצם מה שאתה אומר זה לעשות, אוקיי, החלטנו שאנחנו צריכים לעשות איזושהי שיחה שהיא קשה, היא מורכבת, אני לא רוצה לעשות את השיחה הזאת, כי אני יודע איך העובד, יודע בכאילו, בפרשנות שלי איך העובד יגיב, כי אני מפחד שהוא יצא עליי, או יתפרץ, או יגיב בצורה שהיא פוגענית. יכול להיות גם שאני דוחה ודוחה ודוחה את השיחה, זאת אומרת, השלב הראשון זה א', המודעות, והמודעות לזה שיש לי גם בחירה, זאת אומרת, זה לא עכשיו לעשות את השיחה על אוטומט ולהגיד לו מה שאני צריך פרוטוקול של to-do list, אלא יש לי את הבחירה, יש לי איזה מסר אפשרויות, אני רוצה להעביר. בדיוק, יש לי אפשרויות, אנחנו מגיעים עם אפשרויות מאוד מצומצמות לשיחה. באמת, אנחנו לא שמים לב שאנחנו מגיעים עם אפשרות מאוד מצומצמת, זה ככה אני רוצה שהשיחה תלך, זה מה שאני רוצה שיקרה. אנחנו מצמצמים לנו הכוונה. בדיוק, והאמת היא שאת יודעת, לצמצם, מי כמוך יודעת שהצמצום הזה של האפשרויות קורה בכל תחום בחיים שלנו, כל הזמן, לא רק בשיחות קשות. אנחנו כל הזמן, אנחנו לא מרחיבים, אנחנו מצמצמים. ובשיחות, בואו נדבר שנייה על השיחה הקשה, אנחנו כבר בשיחה הקשה, אנחנו מאוד מתרגשים. דרך אגב, כלי מאוד חזק ומאוד עוצמתי זה להסכים להיות פגיע, זאת אומרת, אין מה לעשות. השיחה קשה, זה גם אם אני אתכונן לשיחה מלא זמן ואני אדע מי להיות ואני אני אגיע לשיחה ואני אתרגש והלב ידפוק ואני אפחד. אז קודם כל זה להסכים עם עצמי שזה מה שאני מרגיש, ואחרי שאני מסכים עם עצמי שזה מה שאני מרגיש, גם להסכים להיות פגיע ולשתף את זה עם האדם שמולי. זאת שיחה קשה עבורי. זה צעד קשה, זה צעד קשה במיוחד בטח. למנהלים מתחילים שאין להם את הביטחון הזה. במיוחד כשאני זה דורש המון מנהל. ביטחון. בטח, במיוחד כשאני מנהל, ואני אמור להיות זה שיודע, ואני אמור להיות זה שמחליט, ואני אמור להיות זה שבטוח. אז לבוא ולהגיד, זאת שיחה קשה עבורי,
אנחנו חושבים שזה משהו שמפחית אותנו, ולמעשה, אם אנחנו שמים את עצמנו בצד השני של העובד, נגיד, או איש צוות, זה דווקא מעלה אותי. זה מעלה אותי בדרגה עבורו. זאת אומרת, הוא מסכים להיות אותנטי איתי, הוא מסכים להיות פגיע איתי, בן אדם. הוא קונה, הוא בן אדם, כולם אוהבים להשתמש כן, בבן מנהלים אדם. כבני אדם. כן, נכון. כן, אני בן אדם. אז זה דבר ראשון, ואולי אפילו הצד השני גם כן ישתף, שגם לא קשה, וגם לזה אנחנו צריכים להיות פתוחים שזה יקרה, ולהיות בחמלה מול זה, שגם הצד השני קשה. אז זה דבר אחד. דבר שני זה, יש לנו עוד זמן דרך אגב, אני לא יודע. כן, יש לנו עוד כמה דקות ספורות. אוקיי, אז כשאני מדבר על להיות בהקשבה, אז זה חשוב להבין למה אני מתכוון הקשבה. כי הקשבה זה קודם כל להיות בשקט, אבל זה לא רק. כי להקשיב, יש כמה דרגות של הקשבה. יש את זה שאני בשקט, פשוט מקשיב למה שנאמר לי, ובתקווה גם מבין. והצד השני זה באמת לשקף בחזרה. מישהי אסתר כתבה פה הקשבה פעילה, וזה בדיוק העניין של הקשבה פעילה. אסתר. לשקף חזרה את מה ששמעתי, אולי לא מילה במילה, אז זה תרגיל שאני עושה עם נהגי מוניות. אנחנו מאוד אוהבים לעשות את זה עם נהגי מוניות. נהגי מוניות מספרים, מדברים, ואז אני פשוט משקף להם חזרה את מה שהם אומרים, ואומרים, נכון, אתה צודק, אתה צודק, זה בדיוק ככה. וכן, זה תרגיל מעולה לעשות שיקוף עם נהגי מוניות, הם מתים על זה, הם לא באמת רוצים לדבר, הם רק רוצים לשמוע את עצמם זה. ואנחנו יכולים לעשות את זה גם עם העובדים שלנו, לשקף להם את זה חזרה, לא מילה במילה, לא בדיוק מה שהם אמרו, לפי איך שאנחנו הבנו. אני הבנתי גם לבדוק אם הבנתי נכון, כי לפעמים אנחנו מניחים הנחות ואנחנו לא באמת הבנו, וזה גם נותן הזדמנות לעובד לתקן אותנו, את כל ההנחות שאנחנו עשינו, כי שמענו משהו, לא בדיוק הבנו, אנחנו מניחים הנחות ואנחנו משאירים את זה ככה. רוב הזמן, גם כשאני עושה שיחות עם אנשים, אני מבין שהם לא הבינו אותי, אבל הם לא שאלו, הם לא ניסו להבין, הם לא שיקפו לי את זה בחזרה, הם פשוט הניחו, השאירו את ההנחה אצלם ולא הוציאו את זה החוצה. אז לשקף, ואז העובד יש לו הזדמנות לתקן אותנו. לא לזה התכוונתי למשהו אחר. כן, רצית לומר משהו? זהו, אני ככה מנסה ככה לעשות איזשהו סיכומון של הנושא הזה, וזה בעצם קודם כל, אתה אומר להגיע לשיחה, כשאני שם מטרות לעצמי קודם כל, להתנהלות שלי בתוך השיחה, להבין קודם כל ממה אני חושש, ממה אני מפחד, ובהתאם לזה להציב לעצמי את המטרות, איך להתמודד איתן מתוך השיחה, ובשיחה להגיע עם באמת הבנה, ואז ברגע שאני מגיע ככה, יש לי הרבה יותר משאבים להקדיש לצד השני, המשאבים האלה יכולים להגיע איך אני ביחד פותר איתך את הנושא, מעבירים אחריות לעובד או למי שאיתו השיחה, כדי לפתור את הנושא באמת, יש הרבה יותר משאב לזה, ולעשות את זה תוך כדי באמת שיחה קשובה ואמיתית, תוך כדי שיקוף של הדברים והבנה עמוקה של הדברים, כדי להגיע לפתרון. נכון, ואני אזרוק פה עוד מונח, שלי מאוד חשוב, אני בדרך כלל לא נותן זאת, אבל מכיוון שאנחנו בוובינר, אז אני אתן, להיות ריק. מה הכוונה להיות ריק? לא מהמילה של לא להיות חסר תוכן, לא להיות ללא תוכן, אלא ריק מהמובן של לא לדעת. אני לא מגיע מתוך הנחה שאני יודע מה הבעיה, ואני יודע איך לפתור אותה, ואני יודע מה עובר עליו, ואני יודע למה הוא כועס, ואני יודע לבוא עם ריקות, לבוא עם סימני שאלה יותר מסימני קריאה. יפה, אהבתי. זו עצת זהב אגב, ובעיניי ככל שבאמת עובר הזמן והניסיון מדבר בתור מנהל, אז אתה באמת לומד לשאול את השאלות ולהיות קשוב. והייתי רוצה להוסיף עוד דבר, ארז. בעיניי הרבה פעמים יש את השיחות משוב שתחומות בזמן, כל רבעון, כל חצי שנה, כל שנה. עצת זהב בעיניי זה באמת לעשות את שיחות המסדרון, את המשוב שנעשה תוך כדי תנועה. אז א', אני כמנהל לא מופתע, אני מכיר את הבעיות עוד מלכתחילה, אני נותן אולי פתרונות שהם תוך כדי תנועה, ואז בעצם אני מגיע למשוב מה שנקרא הרשמי בצורה קצת יותר מהודקת, והשיחה לא יכולה, פחות קשה. צריך רק להיזהר עם זה שאנחנו לא נופלים על אותו עובד בהפתעה עם השיחת משוב באמצע המסדרון, וגם לזכור שגם במסדרון אנחנו צריכים ליישם את ההקשבה, נכון. להיות קשובים
אמפתיים. אוקיי, חבר'ה, אנחנו עומדים בזמנים, איזה כיף. אנחנו באמת הצבנו מטרה לכבד את הזמן של כולם פה, ואנחנו עומדים בזה, אז כיף לי, וכיף לנו. אז קודם כל, אנחנו ממש עומדים לסיים את החלק הרשמי כרגע, של 45 דקות. אז אנחנו נגיד קודם כל תודה רבה, א', לכם, לקהל כאן, לכל מי שנכנס בשעה הזאת, והיה חלק מהוובינר הזה, והקשיב. יש כאן באמת הקשבה מדהימה, מההתחלה עד הסוף, המספרים כמעט ולא זזו, אז תודה רבה לכם. ואנחנו, לפני שאני אומר תודה רבה לאורחים שלנו ולאורית, אני כן חושב שנגיד שאפשר להמשיך. אנחנו לא עוצרים כרגע את הוובינר, אז מי שרוצה להמשיך ולשאול שאלות, או כבר שאל שאלה בצ'אט ורוצה לשמוע את ההתייחסות, אנחנו מזמינים אתכם להישאר עוד כמה דקות כדי לעשות את ההשלמות האלה. בניסיון של הוובינר הקודם זה היה גם כן מדהים, ואנשים הרוויחו כאן הרבה תובנות נוספות. אז בואו נראה... נשמח נתנאל שתגיד מה הנושא של המפגש הבא. כן, אז אני אגיד שהמפגש הבא יעסוק בנושא של צמיחה ולמידה, גם מצד של איך אנחנו כמנהלים מתייחסים לזה, איך אנחנו כעובדים מתייחסים לזה, נושא רחב מאוד מאוד, אנחנו ננסה באמת למקד את זה ונכתוב את הבולטים בהמשך הדרך. אז תהיו קשובים. קשב. בואו נראה אם יש לנו בצ'אט שאלות. כן, יש שאלות. טוב, היה והעובד מודע לשחיקה, איך בכל זאת ממשיך לעבוד באותו מקום העבודה, לאורך שנים? נשמח לשמוע. טליה, ארז. שאלה נהדרת. אז קודם כל, ברגע שאנחנו מודעים, שוב, זה נורא תלוי באיזה שלב אני בשחיקה. אם אני בשלב האחרון של הברנאוט לגמרי, ספק אם אפשר, וזה אולי אפילו לא בריא להישאר באותו מקום, אבל זה באמת מצב האחרון. אבל שוב, כמו שאמרנו, יש תהליך. ברגע שאני מודע לזה, שאני בתהליך של שחיקה, חד משמעית יש מה לעשות. אנחנו מתחילים קודם כל, כמו שאמרנו, עם המודעות, להבין שאני כנראה נמצא בתהליך של שחיקה, וכן, אני יכול לבחור איך לנהל את החיים שלי, איך לנהל את הבחירות מבחינת תעדוף הזמן, כמו שאמרנו, לייצר את העוגנים האלה של תחילה ואמצע היום. היבט מאוד מאוד משמעותי, שככה לא דיברתי עליו ב-12 דקות, זה המציאת משמעות. זאת אומרת, להתחבר ללמה אני בכלל נמצא כאן. למה? אפשר גם לקחת את זה אולי קצת לעולם הזוגיות, אחרי שנים של זוגיות ביחד, להזכיר לעצמנו למה בכלל אנחנו ביחד, למה בחרנו בזה, ומה מחזיק אותי פה. זאת אומרת, לייצר את החיבור לערכים, וכשאני אומרת ערכים, אז זה לאו דווקא להישאר במילים הגדולות ובמשמעות, השפעה, צמיחה, לא, אלא מה זה בפועל. זאת אומרת, איך אני מביא את זה לעשייה היומיומית שלי, לזהות ביום יום שלי, בשגרות שלי, בפעולות הכי קטנות בשוטף, איך אותם ערכים ואיך אותה משמעות באה לידי ביטוי. וזה ממש ממש בדברים הקטנים האלה. אני יכול לזהות את זה רק אם אני בוחר לזהות את זה ואם אני מודע לזה. ושוב, הפוגות, הפוגות, הפוגות. אני יכול להוסיף על זה עוד משהו? חשוב לזכור, כאילו, במצב של שחיקה, אנחנו נוטים לנסות להבין איך אנחנו פותרים דברים עם עצמנו, וזה בסדר גמור. חשוב לזכור שאנחנו לא לבד אף פעם, ואם אנחנו בשחיקה, מותר לנו להגיד למנהל שלנו, אני בשחיקה, אני מרגיש ש-1, 2, 3, 4 בצורה מכבדת, בצורה ראויה, אבל לומר, לנסות להיעזר, ואם הבוס שלכם לא מקשיב לכם וזה לא מעניין אותו שאתם שחוקים, למרות שאני לא מכיר המון כאלה שיבואו ויגידו להם אני שחוק, למרות שבטח אתם תגידו לי שאתם מכירים הרבה כאלה. יש פה אנשים שמחייכים, אז כנראה יש מצב שכן. אבל אם... תלוי למי אנחנו אומרים. אבל באמת, אם הבוס שלכם לא מקשיב לכם, אז באמת השאלה היא אם אתם רוצים להישאר במקום, אתם לא חייבים להישאר במקום שאתם שחוקים בו. אתם גם יכולים... אני אקח את מה שאתה אומר, ארז, למקום גם של... קודם כל כן, אני חושבת שזה חשוב, וחשובה שתהיה תקשורת פתוחה עם הבוס, עם מי שממונה עלינו. לא תמיד זה מתאים, לא תמיד גם זה נורא תלוי בדרג הניהולי, אבל כן למצוא מישהו לדבר איתו, חד משמעית, אתם לא לבד, אפשר לקבל עזרה, אם זה עזרה חיצונית, אם זה חבר, מישהו שאתם יודעים שיקשיב
לא מהחברים האלה שיכנסו איתכם לבור ביחד, אלא שיהיו באמפתיה, בהקשבה פעילה, בניסיון ככה לעזור לפי מה שאתם צריכים באותו רגע, שלפעמים העזרה זה רק באמת הקשבה. אז לגמרי, המקום הזה שהוא בדיוק נותן מענה להימנעות החברתית הזאת, כן, לשתף גם כשזה קשה. למצוא את הבן אדם שאתם סומכים עליו, וללכת יד ביד, ולפעמים גם עזרה מקצועית. יש שאלה נוספת, האם כדאי לעשות סימולציה לפני שיחה קשה, ואיך אני בוחר מי להיות בשיחה? האמת היא שסימולציה זה משהו שהוא חלק מהמתודיקה של הכנה רגשית לשיחה קשה, אבל שוב, כשעושים סימולציה לפני שיחה קשה, חשוב לבנות את היסודות לסימולציה הזאת. זאת אומרת, להבין מה מפחיד אותי בשיחה, להבין מי אני רוצה להיות בשיחה, כמו שאמרנו, זאת אומרת, מה מפחיד אותי, מי אני רוצה להיות, מה המטרות שאני מציב, ורק אז לעשות את הסימולציה. ואז כשאנחנו עושים את הסימולציה, מה אנחנו בודקים? אנחנו בודקים מה קורה לי כשקורה מה שמפחיד אותי, והאם אני עומד במטרות שלי, לא במטרות של מה המטרה של השיחה, אלא במטרות של מי אני רוצה להיות. האם אני מצליח לעמוד במטרות של מי אני רוצה להיות? זה מה שאני עושה עם המתאמנים שלי הרבה פעמים, ולמרות שאנחנו עושים הכנה, בסימולציה אני מצליח לראות שהם לא עומדים בהוויות שלהם. ואז אנחנו בודקים ורואים מה אפשר לעשות כדי לעמוד בהוויה, אבל סימולציה זה לפעמים מביך, ולא רוצים כשמגיעים לקטע של הסימולציה, לא, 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 אני לא רוצה כי זה סוג של משחק כזה, אבל אני מאוד ממליץ לעשות את זה, וזה מאוד עוזר. אפשר לעשות גם אני בפני עצמי מול הקיר, ולא עם שותף, כדי להתאמן באיך אולי לומר את השאלות, או איך לפנות, לצלם ואז לזהות הבאות. להוריד באמת את החרדה, את הלחץ ואת החוסר ביטחון. אגב, אתם יכולים לפתוח מיקרופונים, כי אנחנו לא יכולים לפתוח את זה באופן גורף לבד, ולשאול את השאלות. הייתה פה עוד שאלה, בעצירה יזומה במהלך היום, נשימות, מדיטציות, איך מצליחים להכניס את זה ביום העבודה? וואו, אז קודם כל מדיטציה לא חייבת להיות עכשיו חצי שעה של ישיבה בשקט וככה התנתקות לגמרי. יש המון טכניקות של נשימות ושל הרפאיה שאפשר לעשות במהלך היום. טכניקה אחת שאני מאוד אוהבת וכתבתי עליה זה ה-Stop, Breathe, Be, שזה בדיוק 3 שניות, שאנחנו פשוט עוצרים רגע, אם זה לפני שיחה קשה, אם זה במעבר בין פגישה לפגישה. הרבה פעמים גם הפגישות שלנו הן וירטואליות, הן בזום, הן בטימס, זה ממש back to back של פגישות. 3 שניות של שפשוט רגע שאנחנו לוקחים ואנחנו עוצרים, מכניסים את המודעות פנימה, ממש סוג של דמיון, שאנחנו עוצמים את העיניים, מדמיינים שאנחנו מסתכלים לתוכנו פנימה, לוקחים נשימה עמוקה, מרגישים אותה, ומרגישים את כפות הרגליים על הקרקע. 3 שניות מלאות, זה ככה טוב למעברים. מעבר לזה, אפשר פשוט להכניס מדי פעם רגעים של מודעות. לא צריך הרבה זמן, מספיק שאנחנו לוקחים 2-3 נשימות, שאנחנו מנסים ככה לקחת שאיפה ונשיפה טיפה יותר ארוכה, שאנחנו מרגישים את האוויר שנכנס, את האוויר שיוצא, את האוויר בתוך הגוף שלנו, ואפשר גם לעשות הליכות, זאת אומרת לקום, ללכת, לחזור, זה גם כן סוג של רענון, לשנות זווית, פרופורציה, פרספקטיבה, סליחה. זה ככה ממש במהלך יום עבודה שהוא מאוד אינטנסיבי. אומרים כאן, אני חושב שבר כתבה כאן, אפשר פשוט לשים ביומן, גם כן זה כמו פגישה, פשוט כמו שעושים פגישה. נכון, אני בדיוק רוצה להתייחס לזה, אנחנו מדברים על איך לפנות זמן, אבל נתנאל בדיוק רציתי להתייחס לזה. בסופו של דבר זאת האחריות שלנו, וזה האחריות שלנו, זה אומר שזה גם הסדר העדיפויות שלנו. אם אנחנו לא עושים מדיטציה, זה לא בסדר העדיפויות שלנו. וזה בסדר, אני לא אומר שזה טוב או רע. זה סדר העדיפויות שלנו, ברגע שזה יהיה בסדר העדיפויות שלנו, אנחנו גם נעשה את זה. אני רוצה להוסיף, אם אפשר, להמשיך להתחבר לטליה למה שהיא אמרה בהתחלה, בעניין של, אני חושבת שהחלק מהמודעות שלנו, ומה שיכול לתת לנו להיאחז במה שיש לנו, זה בעצם לעצור רגע, ובאמת להודות ולהוקיר על מה שיש, ועל מה שאין כדי להעריך את מה שיש בעצם. לנסות להסתכל על אף כל האתגרים של כל אחד מאיתנו, גם באישי וגם במקצועי, לנסות להסתכל על החצי כוס המלאה,
ואני חושבת שהמלחמה הזאת היא בעצם הוכיחה לנו, כי אחרת איך מסבירים את זה שהחטופים הצליחו לשרוד את מה ששרדו. אה, זה ככה, יפה. תודה, אסתר. תודה רבה. בבקשה. תודה על התוספת. לגמרי, תודה רבה. אחד הדברים החשובים, אני חושבת, ותודה אסתר שהבאת את זה, זה באמת ההוקרה, ובדיוק מתחבר גם לשחיקה, כשאני בתהליך של שחיקה, אז קשה לי לראות מה טוב. שום דבר לא טוב, שום דבר לא עובד, ולהכריח את עצמי גם בצורה מאולצת, להגיד, הרבה פעמים באוטומט יהיה לנו תודה שקמתי בבוקר. הרבה פעמים בסדנאות שאני שואלת ככה על מה אתם מודים, אז אומרים תודה שקמתי בבוקר, שזה מעולה, זה אחלה הוקרה. אבל זה הדבר המאוד בסיסי, תודה על הילדים, תודה על המשפחה, כשבפועל אנחנו רבנו איתם בבוקר או התעצבנו, שזה גם בסדר, אבל ולאט לאט כשאנחנו מאלצים את עצמנו לראות את הטוב ולהודות על הכוס קפה ששתיתי, או על הבחור שחייך אליי לא יודעת מה, בקפה שקניתי, אלה דברים מאוד מאוד קטנים שאנחנו פשוט מאמנים את המחשבה שלנו לראות ולזהות ולהתחזק בזכותן. אז תודה רבה שהבאת את זה, זה מאוד חשוב. טליה, זה ועוד מאוד מאוד משהו, חשוב. סליחה. כן. כן, סליחה, מרדכי. הנושא של פרגון, אני זה אדבר עוד שנייה. מאוד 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 משמעותי לדעתי. נכון. לצערי יש חלק מאיתנו, יש כאלה שממש לא יודעת, או שלא יודעים לפרגן או שזה לא טבעי להם. כאילו אני אומרת זה לא עולה כסף, אז אם אני יכולה דרך הפרגון לגרום לבן אדם לחייך ולהביא את עצמו שוואלה כאילו מישהו שם עליו, כי הוא בכל זאת בעיניו הוא שקוף, אז עשיתי את שלי. ובזה סיימתי, תודה. אז תודה זה רבה. נושא שלם, כן? זה נושא אני יכולה להגיד שאני בתפקיד של תחום איכות השירות חוויית לקוח, וחלק מהיעדים של כל מחוז כיוזמה שלהם זה להביא באמת סיפורים יוצאי דופן וסיפורי פרגון, מהמקום שבאמת להביא רגע את העובדים לקדמת הבמה ולייצר את האנרגיה החיובית שהרגע אסתר דיברת עליה. מדהים. אז גם כדי לחבר את כל מה שאתם אמרתם עכשיו, כל הארבעה שדיברו לפנינו כאן, אני חושב שהדבר החשוב ביותר זה באמת להתחיל את הבוקר עם להקשיב לילדים. לא משנה כמה הם מלחיצים, לא משנה כמה הם פשוט, נקרא לזה השיקוף של מה שקורה אחר כך במשך כל היום. ואם מקשיבים לילדים ונותנים את המקום של לא להוכיח, כן, אלא פשוט להקשיב, ובמקום להגיד לא, אפשר לשאול בעצם למה לא, וזה עושה שינוי אדיר למשך כל היום, בין אם אתה עובד, בין אם אתה מנהל. אני מדבר מתוך... סליחה? אתה יודע, מרדכי, כשאתה אומר את מה שאתה אומר, אני כל כך מסכים איתך, כי זה מאוד מתחבר לי אנחנו מייצרים את המציאות אנחנו בוראים את המציאות של החיים שלנו. ובעצם כשאנחנו מקשיבים לילדים שלנו, מה שאנחנו מקבלים בחזרה זה שיקוף של עצמנו. אנחנו מקבלים, אתה יודע, אנחנו תמיד רוצים שהילדים יקשיבו לנו ויעשו מה שאנחנו רוצים, ובסופו של דבר, האם אנחנו מקשיבים להם, האם אנחנו נותנים להם את המקום שלהם, וזה אותו דבר גם, דרך אגב, לא רק עם הילדים. כשאנחנו פוגשים את העובדים שלנו, כשאנחנו פוגשים את המשפחה שלנו, את החברים שלנו, אנחנו הרבה פעמים לא שמים לב שהאנשים שמולנו הם שיקוף שלנו. או אנחנו אפילו לא רוצים לראות את זה, שהאנשים שמולנו הם שיקוף של מי שאנחנו. וזה נקודה למחשבה, זה נקודה אני נהדרת חייבת שהעלית. להגיד על זה משהו ברשותכם. קודם כל אני מאוד מתחברת למה שאמרת מרדכי. אני חושבת שחד משמעית הילדים הם לא רק שיקוף, הם גם המורים שלנו, והם יכולים ללמד אותנו ולהצמיח אותנו כל כך הרבה כהורים. אבל, סליחה שאני ככה מסייגת, הרבה פעמים בגלל שאני כעובד, כמנהל, נמצא במציאות שהיא מאוד מאוד מלחיצה, בצורך פנימי וחיצוני לספק תוצאות, יעדים, משאבים, לא תמיד אני במקום פנוי להקשיב, להיות בסבלנות, בטח לא בבוקר, כשאני בלחץ מאוד מאוד גדול, שהילדים צריכים להגיע למסגרות, שאני צריכה להגיע לעבודה, שאני צריכה זה, ולכן המודעות לחשיבות הזאת היא כל כך גדולה, ולמה עוד יותר חשוב לי להגיע למקום הזה של הילדים, עם מיכל קצת יותר מלא, כדי שאני אוכל להיות במקום הזה של ההקשבה. ושוב, אני רגע מכניסה פה גם את החמלה העצמית שלנו, אנחנו בני אדם, וזה בסדר, ואנחנו כן יכולים לנסות ולהשתדל להשתפר,
ולוותר על השיפוטיות העצמית שלנו, כי בהחלט, זאת אומרת, ממש. אנחנו מגלים, אנחנו רואים פתאום שגם כשיש עובד, אני כבר הרבה שנים לא מנהל, כן, אני בן 70 ברוך השם, אז יש לי קצת ניסיון חיים, וכשאתה רואה עובד שהוא פוחד להגיד לך דברים, כי הוא באמת חושש מה אתה תחשוב, מה אתה תגיד, אבל ברגע שאתה נמצא שם ואתה שומע את מה שהוא אומר, קודם כל אתה מקבל המון ידע, אתה מקבל המון מידע, אתה מקבל המון דברים לעצמך, בדיוק כמו שאמרת, אתה פשוט רואה את עצמך במראה. בדיוק. אתה האדם שאפשר לדבר איתו. אתה רוצה להיות האדם שמרגישים בנוח לדבר איתו. וזה פשוט להגיד, אבל לפעמים מסובך לעשות, וזה תהליך ודרך שהולכים בה. אה, בדיוק, זה תהליך, זו מילת כן, המפתח, להבין שזה תהליך. כאן בוובינר, אתה יודע, אנחנו אומרים, נותנים טיפים, אבל בסופו של דבר זה דרך ללכת בה. יש נכון. אנשים שזכו בזה, שמהילדות צמחו להיות האנשים האלה שרוצים לספר להם, ואפשר לספר להם, ובוטחים בהם, אבל לא כולנו כאלה. יוסי סבו כתב משהו ככה ששווה התייחסות, לא כשאלה, מקריאה את זה. חשוב לדעת ולהבחין מה גורם השחיקה, לשאול שאלות מנחות, נכון. האם זה בכלל קשור לעבודה בכלל, או שזה מתבטא כסימפטום בעבודה, האם השחיקה היא אמיתית, או שזו תפיסה שאנחנו חווים עכשיו, האם היא נובעת מפערים, מהתנהלות מקצועית או אישית, או האם השחיקה היא בכלל צורך שלנו כאנשים להוכיח שאנחנו באמת עסוקים, חשובים וכו'. זו אמירה חשובה שככה היה חשוב לי להניח פה. תודה על זה חבר'ה, יוסי. אנחנו רגע, הייתה 9:30. שאלה רק כן, נתנאל בקטנה, אוקיי, שהתחייבתי פשוט להתייחס אליה, לגבי הקשר בין קשב וריכוז לשחיקה. אז אוקיי. כן חשוב לי ככה להגיד, כי חלקכם יודעים שקשב וריכוז זה נושא שקרוב מאוד לליבי. אז כן, בטח, יש גם מחקרים שמראים את הקשר בין קשב וריכוז ADHD לשחיקה, מהסיבה המאוד פשוטה שאנחנו עושים הכל על פול גז בפול ווליום, חווים את המציאות בצורה מאוד מאוד גבוהה, הצורך שלנו להוכיח את עצמנו הוא בצורה קיצונית גבוהה, במקביל לחוויית מציאות של אנחנו לא מספיק, אז זה על ספידים, ולכן על אחת כמה וכמה היצירת ההפוגות המאולצת הזאת, כן, במיוחד כאנשי קשב וריכוז, המודעות הזאת היא מאוד מאוד חשובה, חד משמעית ספורט, זה דבר שהוא חשוב לכולם, כן? אבל במיוחד לאנשי קשב וריכוז, מדיטציות, כן, חשוב לכולם, על אחת כמה וכמה לקשב וריכוז, אלה עוגנים סופר חשובים, אותם שגרות ששומרות עלינו, ולהיות מודעים, שזה ככה גם הצד שארז מאוד מאוד הביא, למה עובר עליי עכשיו, מה אני מרגיש עכשיו, למה אני זקוק עכשיו, והשלוש שניות האלה, עצירה במהלך ככה, תוך כדי היום ותוך כדי העומסים של היום עבודה. אז זה ככה על רגל אחת. נראה לי ש... לא, אנחנו, כן, זה אנחנו מה כבר ככה, שנסיים. אחרי 9:30, אז קודם כל זה תודה. מדהים, כי באמת, תראו את המספרים, זה מדהים שעד עכשיו נשארים חבר'ה, כי זה מראה שגם זה חשוב, זה גם היה מעניין, וזה גם קיבלתם כנראה דברים ולכן אתם כאן. אז תודה רבה, קודם כל, לשני האורחים שלנו, תודה לך. טליה בנימין תודה לכם. ולארז מרקוביץ', הייתם מדהימים, אז תודה לכם. תודה רבה. ותודה רבה לאורית. בינתיים, עד למפגש הבא. תודה רבה תודה לכולם. לנתנאל. אנחנו תודה. אנחנו נשתדל לשים את ההקלטה של המפגש בקבוצה כמה שיותר מוקדם, וכמו שאמרתי, אתם יכולים להשתתף עוד מעט בקבוצת וואטסאפ, מחשבות, פוסטים או כל מה שתרצו, כדי לחזק את אחד את השני. וגם שאלות, וגם שאלות. וגם שאלות. הקבוצה גם זהו. תהיה פתוחה ל-24 שעות הקרובות, זה לא אמורה להיות קבוצה היא אמורה להיות קבוצה שקטה, אנחנו פותחים אותה אחרי המפגש בדרך כלל 24 שעות, לשאלות, סוגיות, שיתוף פוסטים באהבה, וזו המטרה. נוסיף ונאמר, שמנו שם מצגת של טיפים מהמפגש הראשון, ארז וטליה ישלימו לנו את המפגש השני, ונניח את זה בתוך הקבוצה. זהו, תודה. טוב, תודה רבה לכולם. תודה רבה. שיהיה תודה אחלה רבה. ערב. כן. תודה. ערב טוב לכולם. טליה, נפתח ראש. נתנאל.